ברוכים הבאים, ערוץ טוב, מלחמת חרבות ברזל. אנחנו ממשיכים ברצף השידורים המיוחד שלנו. נמצא איתנו היום במקרה, תכף נסביר למה במקרה, אלעזר שטרום, אספת אותו בדרך, שלום. מה זה נקרא אספתם אותי בדרך? מה, אני אסופה כזאת? תכף נדבר למה אתה כאן ועל מה. אבל רגע אחד של חסות ונחזור. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. אז בדיוק את הקול האינטלקטואלי והעמוק והצלול באחד הזה אנחנו רוצים להביא אל העולם באנגלית, בשפות מרכזיות נוספות, אל מול שטחיות, אל מול הרבה מאוד פייק ניוז. אז כדי שנוכל לעשות את זה צריך לתרגם ולדבב, הדברים האלה עולים לא מעט כסף. אז נשמח, אם תתרמו, תהיו חלק מחזית יהודית, חזית הסברה בינלאומית. תודה רבה מראש. אלעזר. שלום. שלום. ותוסיפי עוד משהו פעם הבאה, שכל הכסף כולו במלאותו 100%, קודש למבצע הזה של הדיבוב. שמעתם. ירוק? צבע. אני לא אשם בזה. הייתי פה, ואת אומרת לי, אכפת לך להצטרף לדיון על הנושא שתרב נעלה, ואני אומר לך, לא באתי עם חליפה, מחויית, כל השטויות והבלים, הרציניים אגב. אמרת לי, בוא ירוק לפה, אז באתי ירוק. אז רציתי שתבוא אפילו ירוק לפה, כי בימים האחרונים, יש אתר שנקרא עין השביעית, והוא כנראה קצת מחוסר עיסוקים, כי אנחנו הפכנו להיות עיסוק מרכזי שלו. כבר אפשר לראות בעמוד הראשי, יש יותר מאייטם אחד שעוסק בנו. בכל המציאות המורכבת והלא פשוטה, ערוץ טוב, הנה. אנחנו רואים פה אחת אחרי השנייה כתובות, אנחנו גם נדרשים לתגובות, והסברים ומואשמים בהטייה, כי אנחנו רואים כמובן שהערוץ שלהם, האתר שלהם מאוד מאוד אובייקטיבי, רמז לא. ואז התפרסם ציוץ בטוויטר. אתה רוצה לקרוא בבקשה את המילים החמות והטובות שהם אומרים עלינו שכתובות כאן? אני רוצה בעריכות אפילו, לא רק כמה, אני תכף אתייחס לזה, אבל אני לפני כן. כן. שמת לב שמה את תמונת ישראל זעירה והתפילה שהוא ארגן בחיכר דיזנגוף, זה מופיע. אם יש משהו שכשאני בסיבוב הקודם של רדמן ואחרים, ראיתי איך משתמשים בתפילה הזו, אמרתי לעצמי, הנה המפתח להבין את כל העסק, כי מה זה קשור בכלל? ישראל זעירה, את רוב העובדים כאן איננו מכיר, לא מתערב, ואני מכיר אותו מצוין כבר 15 שנים, שיתופי פעולה רבים מאוד, ודבר אחד, אף לא פעם אחת. אני מכיר אותו הרבה יותר שנים משרת. אני אומר לך, 15 שנים לא יתערב בעבודת התוכן שלי או כל האחרים שאני מכיר. אני יודע. לא מתערב. טל לא מתערב. וההוכחה הטובה ביותר, ואני אחזור אליה בסוף, שוב, שאני יושב כאן יחד איתך. אנחנו חלוקים בהמון דברים, כולל בתכנים שכאן תכף נדבר עליהם, כולל בתכנים שאת מאמינה בהם. נכון. ואני מייצא קוטב אחר לגמרי, מישהו מאיר לי משהו? מישהו צועק עליי? למה אתה חושב ככה? או למה אתה אומר ככה? אי אפשר להבין את זה. אותי באמת מרגיז העניין, גם ההתקפה עלינו, תכף נתייחס לזה, לא פחות מזה השימוש בישראל זעירה. היות וישראל זעירה מזוהה עם ימין חרדלי, בסדר, שיהיה, והיות וישראל זעירה הוא השטן הגדול של התפילה ביום כיפור בחיכר דיזנגוף, כל העניין הוא ההפרדה שיש לי דעה רעה ביותר על לוחמי ההפרדה, שהם אלק ליברליים, כי הרעיון הליברלי מבחינתי בתהרתו, אל תתערב בתפילה של השני. מה זה הזכחה? איך הם מתפללים? הם רוצים להתפלל. צריך לומר, בתפילות, גם בתפילות של בשנים הקודמות, אנשים עמדו גם לא בהפרדה, עמדו מהצדדים, איך שהם רוצים, אני יודע, והכל היה בסדר. אני הייתי שם, אני יודע. ומי שרוצה אבל זה רק שימוש, זו טכניקה להשתמש, מה לעין השביעית ולישראל זעירה שמתפלל כך או אחר. שים לב שהם גם מזכירים כל פעם את עיסוקיו האחרים, את עסקיו, ממש רצון אמיתי לפגוע. הרי זה לא רלוונטי בכלל. זה לא רק לפגוע, זה לשייך ולדמות משהו. ישראל זעירה ממוקם שמה, איש עשיר, לא עשיר, זה ככה קבלן, יאללה את זה. כן, טוב, אבל אני רוצה להגיד לגופו של עניין. מהם הטענות של עין השביעית? אז קודם כל אני רוצה להגיד לך,
מבחינתי טוב שהם מתעסקים בנו. זה אומר שאנחנו קיימים מול העין שלהם. עכשיו, לאור מה שאני קראתי כאן, במאמר הזה או בפוסט הזה, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אז אני אומר, קודם כל, אני נמצא למד שמושיבו אנשים וממש עוסקים בנו, סורקים תוכניות שלנו. זה יפה מאוד. זו מחמאה. זה מחמיא? יש שכר בעמלנו. זאת אומרת, מכירים בעבודה הזו, זה יפה מאוד. לגופו של עניין. אני כבר ציינתי שהערוץ הזה פלורליסטי. עובדה שאת ואני, שנינו יחד ליד אותו שולחן. אין דוגמה יותר טובה לפלורליזם מהקיום שלנו כאן. נכון מאוד. מחלוקות במיליון דברים, ואנחנו מייצגים צדדים שונים בחברה הישראלית וצורות חשיבה שונות. ובכל זאת, אנחנו לא רק באותו ערוץ, אנחנו לא פעם באותו שולחן. נכון. כבר ישבנו ליד השולחן זה כמה וכמה פעמים, והעברנו יחד שדרים ושידורים, ואני לא יודע מה. עכשיו תראי. זה אומר, דבר ראשון, אנשי העין השביעית, אנחנו ערוץ פלורליסטי. אין אצלנו ככה וככה, אפשר גם ככה וגם ככה. אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני, תראי. הקונספירציה שמאשימים אותנו שאיראן מממנת את המחאה נגד ממשלת נתניהו וכולי, בעיניי שטויות והבלים. את יכולה להאמין בזה, לא, אני אפילו לא שואל אותך. זה דבריה של חברת הכנסת טלי גוטליב, שגם אמרה שהיא לא באמת יודעת, לו הייתה בודקת, היא מניחה שזה מה שהיא הייתה מגלה. הלאה, עכשיו משימים אותך שראיינת אותה עוד פעם, והגברת שקמה ברסלר טוענת, גוטליב ממומנת את טבע על ידי כל מיני אנשים בסדר, אז היא טוענת, אז מה? אגב, אסור לטעון, זו הטענה שלה, שוב, אני לא מקבל את זה, בעיניי זה שטויות והבלים. אבל הנה, אני יכול להגיד פה בערוץ הזה, שהטענה הזו שעמיתתי לדיון הזה מאמינה באמונה תמימה, שזה נכון. הדרך שלו תמימה, בעיניי זה שטויות והבלים. בערוץ הזה ישרוד את זה. אני יכולה להגיד לראיה שעוצרים אותי לא מעט חרדלים, חרדלים אנחנו מאשימים בחרדליות, ואומרים לי, איך אלעזר משדר איתך? איך הוא בערוץ שלכם? מה הוא עושה שם? ומה הנימוק? למה לא? למה אני לא צריך להיות פה? הנימוק של אנשי העין השביעית או מה? אנשים רוצים לראות את האנשים שנמצאים בדעתם. תגידי לאנשים האלה שיהיו בריאים. איש יהודי אנוכי ולכן אני פה בשביל לבלבלות המוח. הלאה. עוד התקפה. בעקבות פניית העין השביעית, הוחלף הנוסח בציוץ של הערוץ. משהו שהיה ש... פנו לטל ברקאי, המנהל שלנו, והוא אמר, רבותיי, אני מתנצל, ושינה את זה. יש משהו יותר טוב מזה? מעבר לזה. ואחר כך ממשיכים שהוא טעה עוד פעם. אז הוא טעה עוד פעם, אם הוא טעה עוד פעם, הוא מתנצל עוד פעם. הוא התייחס, ותיקנו, ולא התעלמנו, ואז הייתה פנייה נוספת, וניסחנו תגובה. ובאופן טבעי לחלוטין, אתי, תקשורתי, נכון, ביקשנו שתפורסם התגובה. הם לא הסכימו. שזה... הם לא הסכימו? לא התגובה הזו, עניין אחר שהיה לו, לא הסכימו. וזה דבר אתי בסיסי כאשר מבקשים, ואדם מגיב, סליחה, תפרסמו גם את הדברים שלו, אתם פונים ומבקשים, לא. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אולי את זוכרת מה המריבה, אולי המריבה הקשה האמיתית הגדולה שהייתה ביני לבינך. היו כל כך הרבה. היו, נו כן. נו. על מה את זוכרת? אני אזכיר לך. כן. אחרי הרצח הנורא, בשבת השחורה, בשמחת תורה, כל מה שאירע שם בדרום, את כבר התקרבת לתיאוריות על בגידה וקונספירציה של בגידה. אני שאלתי שאלות שמטרידות אותי. אני לא אמרתי שאמרת, אמרתי ש... הנה עכשיו, שימו לב, הערוץ הפלורליסט הזה רב גם בשידור חי. אני אמרתי שהתקרבת לתיאוריות הקונספירטיביות ההן, נכון? אני עדיין שואלת שאלות. ואחר כך צלצלתי אליך ורבנו. כן. נכון? כן. אנחנו, שדרי הערוץ, רבים גם בינינו, כי זו דעתנו על ריבוי דעות וגוונים שונים ומשונים, לא רק ירוק כזה, אלא גם כן שחור ואדום כזה. כל מיני צבעים, והנה אנחנו רבים ומתקוטטים על זה. אחרון, אחרון, חביב. אני רוצה שתקרא בבקשה את ההתבטאות של העין השביעית בציוץ. תכף אני אקרא, אני רק רוצה לגמור עם האדון קלח, בסדר? משהו? Okay. ואחר כך תראי לי איפה זה, ואני אקרא מה שאת רוצה. אוקיי. Okay. אני אהיה ממושמע הפעם. אדון קלח, שי קלח, נכון? זה שמו. כן. אני לא רוצה להיכנס לתוכן, אבל זה היה ברעיון איתך, או עם מישהו אחר? היו לי כמה, אז אני לא יודעת על מה ספציפית. שוב, עולה איזה קונספירציה כלשהי, לא משנה מה, ואדון קלח אומר, אני רוצה, לא רוצה לדבר על זה עכשיו, אני רוצה לדבר על זה אחרי המלחמה, ואני רוצה לשאול אתכם, לשאול אתכם, אנשי העין השביעית, מה רע בזה שמעלים תיאוריית קונספירציה, שאתם שומעים שאני באופן עקרוני נגד תיאוריות קונספירציה, לא מאמין בהן, הן שטויות והבלים, אבל נאמר לרוב.
אלא אם כן מחקר היסטורי טוב יוכיח בעתיד שאכן היו כאן קונספירציות. וכמובן אני חושב, וכמובן אני חושב, יש לומר בעברית שיחה, לא מאמין לתורת הבגידה הזו, ואני שומע אותה כל הזמן, והרבה מאוד, והיא הולכת ומתפשטת. בעיניי העתיד יוכיח שזה הבל גמור, נבזי אפילו. ובכל זאת, יש אנשים שכן מאמינים בזה, מעלים את זה, ואדון קלח אומר, לא רוצה לדבר על זה, רק אחרי המלחמה אני אדבר על זה. הכי יפה שאפשר בעולם. לא ערכו אותו, לא עורכים אותי כאן בדברי את הדברים האלה, ואני מזמין את העורך. אינני יודע מי זה היום, העורך של העין השביעית. אגב, כתב את אינטרנטי שאני מאוד מעריך ומכבד על שום עבודתו ומלחמתו על כל מיני דברים חשובים. אני מזמין אותך או אותך, אינני יודע מי זה, לכאן, ואנחנו שנינו נשוחח איתך. בשמחה. נכון? נראיין אותו. אני אבל רוצה לשאול אותך, מה את אומרת על כל השיג ושיח הזה, גם בינינו וגם איתם? אני אומרת שזכותנו המלאה להגיב וחובתם המלאה כאשר הם פונים אלינו לפרסם את התגובות שלנו. אני אומרת שקצת מוזר בעיניי שהעיסוק הוא כל כך אינטנסיבי. יש עוד כמה גופים נוספים, עוד כמה כתבות וידיעות. זה שזה הפך להיות אנחנו ושוב אנחנו ושוב אנחנו אומר כאן משהו. אני יכול לעלות קונספירציה? תיאוריית קונספירציה? אולי מישהו מממן את הקמפיין הזה נגדנו? יכול להיות? או של מישהו יש עניין באינטרסים? את מתמצאת בקונספירציות, כן, בבקשה. ומעבר לזה... אורנה, רגע, מה הקונספירציה? הבחירה, יש פה רצון. יש. ראיתי בטוקבקים, מישהו כתב, כן, צריך להשתיק אותם כשהם קטנים, ומישהו אחר אמר, אנחנו לא צריכים עוד ערוץ 14. אז יש פה פוליטיקה. ויש פה צד אחד, למרות שהם טוענים שאנחנו מוטים, ואתה מעיין לא ורואה את אבל הדברים. אבל אנחנו כבר לא קטנים. כל כך, אנחנו כבר לא קטנים. מאוחר מדי להרוג אותנו כנראה כשאנחנו כבר לא קטנים. אז אזכור האינסופי הזה של ישראל, של ראש יהודי, הבחירה של התמונות המסוימות, האזכור של עסקיו האחרי, כל הדברים האלה נראים מאוד לא טוב. כי זה לא רלוונטי. יש פה רצון לפגוע... באדם, יש בו בסוף כנראה סיפור עם יהדות. בסוף, בסוף, בסוף. לדעתי... כיוון שאני תמיד לא מקבל את הקונספירציות, אז גם הפעם אני לא מקבל את זה. אני לא חושב שהעניין הוא היהדות. לא חושב שהעניין הוא היהדות. אוקיי. אל תשאלי אותי מה כן, לא יודע מה כן. אבל ברור שיש פה איזה משהו שמתבחש בקיימה, משהו ש... לקרוא... אנחנו יכולים לראות את הציוץ שהכנתי? בבקשה? כן, לא, פה פשוט הטרמינולוגיה... רגע, אני רוצה לקרוא את זה, כן. ישראל זירה. אבל לא רואים אותו פה, נכון? לא, הם כותבים, זה ציוט שלהם. אבל זו התפילה, ההיא, נכון? שלא רלוונטית לכתבה. במיזם השטנה של ישראל זירה. טוב, אקטואליה יהודית, מיזם שטנה. נורא בעיניי. ממשיכים להפיץ, אגב, גבירותיי ורבותיי והצופים היקרים, המילים הללו, מיזם שטנה של ישראל זירה, אלה מילים של שטנה. זו שטנה אמיתית. ולכן ביקשתי. ואני חשבתי שבעידן המלחמה הארור הזה, העידן הארור הזה של המלחמה, שאנחנו יכולים להימנע משטנה מסוג זה. טוב, תחזירו לי את התמונה. אני רוצה לראות את יד... יפה, ממשיכים להפיץ קונספירציות בסגנון אנטישמי. את אנטישמית, יפה מאוד. המקור הפעם חשבון טוויטר תימהוני. החשבון הזה הוא לא תימהוני, אגב, זה חשבון שמעלה חומרים מאוד מבוססים, שעושה עבודה נהדרת ומאוד יסודית, וזה לא העניין. לומר מיזם שטנה, לומר אנטישמיות, סליחה. שמי לי רגע. אני רוצה 20% ממה שאני הולך להציע לך. את לא יודעת מה, אבל אם תרוויחי בוכתה של כסף, אני מבקש 20%. אפשר? נו. המילה נו זה לא או מסכימה? אפשר. אפשר? את מסכימה. זה כמו חוזה. יפה. תראי, על המילים מיזם שטנה אי אפשר לתבוע. זה לא דבר טביע. אבל להאשים אותך באנטישמיות, עם כל המריבות בינינו וויכוחים, אני מעיד ש... ותזמינו אותי בבקשה לעדות במשפט הדיבה. אני רציני. אנחנו נדבר על האנטישמיות והגדרת המושג ומאיפה הוא בא ומה טיבו ומה הגדרתו. ואני אתן עדות מומחה בהכירי את דעותייך. הנלוזות יש לומר, אבל אני היית שאתן לך אנטישמית. תודה. הנלוזות אני אתבדח, ברור, דעותך אינן נלוזות כמובן. מה דעתך על הדיבה? לא פשוט. כשאני יודעת מה מסתתר מאחורי זה, זה לא עניין של אלבון. מה פחות שאפשר להשים אותך באנטישמיות? רגע, זה לא עניין של אלבון. אסור לעבור על זה לסדר היום. זה עניין בעיניי חמור מאוד, אבל גם שטנה, אגב... שטנה זה לא טביע. שטנה זה סוג של הערכה.
זה צבע. בחירת המילים בעיניי היא חמורה מאוד. תגידי לי, אנטישמיות אפשר להגדיר מה זה? אדם אנטישם אפשר להגדיר? אדם סתנתי אי אפשר להגדיר. אוקיי. את מבינה, זה לא חלום, זה באוויר, זה פלואידי. אבל את אנטישמית? אולי כדאי שניפגש בבית המשפט. 20%, את זוכרת? זוכרת. אה, היה שווה לבוא לפה. אלעזר שטרום, תודה רבה. אני מודה לך שואלת להזמין אותי. תודה. עד כאן, ערוץ טוב. תזכרו להיות שותפים איתנו בדיבור, בתרגום, לאנגלית, לשפות מרכזיות אחרות, להביא את התכנים שלנו אל כל העולם, להיות חלק מחזית הסברה יהודית בינלאומית, הפרטים כאן מתחת לנגן. תודה רבה, להתראות. שראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי יהיה?